קו כזה עושה 2 טון בשעה, ביחד 4 טון בשעה, 4 טון זיתים בשעה. על כל 6 טון זיתים יוצא טון אחד של שמן. בתוך הזית אין רק שמן? לא, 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 לא. בתוך הזית יש 18% שמן, 50 עד 60 או 70 אחוז. רוב הזית הוא מים? הוא מים, כן. מה שפעם היה לוקח 3 שבועות, פה לוקח בערך 30 שניות. כשאנחנו עושים כבישה חמה, אם מישהו עושה חזר חלילה כבישה חמה, זה יכול לסרטן. זה לא תהליך בריא כאילו? בכלל לא. לכן כבישה קרה זה מה שעדיף לצרכן לחפש? כן. זה יותר בריא? בטח, הרבה יותר בריא. אהלן, אני עמרי פרג, מנהל בית הבד, דור שלישי לייצור תבלינים ושמן זית. אנחנו מגיעים מתוך עולם טעמים, ריחות, צבעים, חושים, אנחנו כל הזמן... זה תשוקה לעבודה הזאת, מאוד מאוד אוהב את העבודה שלי. אני שופט בתחרויות בינלאומיות של שמן זית בעולם. פה בבית הבד, כל הרעיון זה להגיע לדיוק של טעמים. רשמתי פעם בלוגו מדע מדויק של רגש. זה הרעיון, להגיע כל הזמן לאותם דיוק של טעמים, שהלקוח הסופי פותח את הבקבוק והוא מקבל את הוואו של החיים. זה, לשם אני שואף כל הזמן. כששואלים ילד בגיל 10, מה תרצה להיות שתהיה גדול? מה אתה ענית? אני מאוד אהבתי תמיד מכונות, מכניקה וטעמים. אז בבית בד זה שילוב של שניהם ביחד. אני יודע על ידי מכניקה להגיע לטעם שאני רוצה. פה הקמנו את הבית בד באמת מציונות. אנחנו מעסיקים פה חבר'ה מהדרום. זה אזור פיתוח. זה אהבה. זה כאילו, אין בזה שום התאחלות כלכלית. ברוך השם אפשר ממקומות אחרים לפצות על ההפסדים פה, אבל... מתמודדים עם איך קוראים להם, משרד להגנת הסביבה, משרד לאיכות הסביבה, משרד הבריאות, משרד כבאות, משרד מכל הכיוונים, כאילו, שאני מייבא שמן מחוץ לארץ, מה שאני עושה, דוגמים אותי בנמל פה, רואים בלק של 25,000 ליטר, מודדים טיפה, רואים חמיצות פרוקסיד וזהו, כנס, יש לך אישור. פה, כשאני מייצר במדינת ישראל, זה עלויות אינסופיות. אין סיכוי להתמודד עם זה, אם לא ציונות. כשאנחנו מכניסים את הזיתים למכונה, יש פה מכונה שמפרידה את הענפים. הענפים יוצאים החוצה כי הם תוקעים את מכונת התחינה, ויש עוד מפוח ששואב את העלים החוצה. אני אומר, אז המכונה הזאת אמורה להפריד עלים מזיתים, אבל... היא אמורה להפריד ענפים. לא, את הענפים. הענפים. העלים, למעלה יש מפוח ששואב אותם החוצה. זאת אומרת, התהליך של ההפרדה עדיין לא הסתיים. עוד לא הסתיים. אחר כך יש גם תהליך של שטיפה, בואו נראה מבפנים. לכאן הזיתים מגיעים, הם עולים למעלה, פה יש מפוח ששואב את הענפים החוצה, את העלים החוצה, העלים... בגלל המשקל. המשקל הסגולי שלהם. הזיתים יותר כבדים ולכן הוא מצליח בדיוק. לקחת רק את העלים. הוא לוקח את העלים החוצה, לכאן מגיעים רק הזיתים, כאן הם עוברים שטיפה בארבע דיזות של לחץ מים, לחץ גבוה, ושוטפים אותם מאבק דרכים, מכל מיני דברים שהיה בדרך. שטיפה ראשונית כזאת? כן, שטיפה, הרי בזיתים אין יותר מדי מה לשטוף, אבל שוטפים אותם מאבק דרכים. הזיתים נכנסים לתוך המתחנה, מה שפעם החמור היה מסובב את האבן רחיים, אז כאן מה שהיה קורה שמה ב... יודע, משהו כמו שעה, פה קורה בערך בדקה. הזיתים נטחנים, יורדים למטה ונכנסים לתוך הצינור הזה, הכל כמובן ללא מגע יד אדם. אז פה בצינור הזה עוברים זיתים תכונים. בלבד, כולל... עם השמן, עם הכל, איך... עם הגרעינים. למשל בגרעינים כמעט ואין שמן, אבל יש שם את כל הארומות. פעם עשינו ניסוי והוצאנו מתוך זיתים את הגרעינים, ועשינו שמן רק מהפולפה, מהקליפה, מהציפה, ובלי הגרעין עצמו. השמן היה טעים, היה נהדר, אבל כמעט ולא היו בו ריחות. יש כאן ריח של רוקט, יש פה גזע קצוץ, עשב טרי, יש פה... אפילו גם שקדים טריים, יש פה בננות, יש פה מלון, מריח פה עוד הרבה מאוד דברים. איך אנחנו תואמים? רגע אתה. מה שאנחנו תואמים זה ככה, אנחנו מכניסים לכל חלל הפה, מכניסים אוויר, עוד לא בולעים, מכניסים לא אוויר. מה לכל חלל? אתה ממלא את כל הפה בשמן? לא הכל, אבל מעביר את כל השמן בכל חלל הפה. אוקיי. כלומר ככה, אני תואם, מכניס, ואז מכניס אוויר, בולע ומוציא אוויר מאף. כשאני מוציא אוויר מאף, בלוטות הטעם נפתחות יותר. עשיתי קורס תואמים, קורס של שופטים, אני שופט בתחרות בינלאומיות בכלל, בעולם, כן. אני לקחתי עכשיו שלוקון קטן, יש לי צריבה בגרון. זה אפטר טסט, אנחנו תכף נדבר על זה.
אוקיי, זה שמן מאוד מאוד פירותי. זה ישי אדלר מרמת, מהר הנגב. 840 מעל הים, זה זן שהוא נקרא סורי. יצא לך פתאום שמן ולהגיד חבר'ה לא טוב? כן, ברור. נעיף אותו לקוסמטיקה. אנחנו מנסים בשיניים לא לייבא שמן זית, כי המחירים באמת מפתים. אבל ברגע שאנחנו נתחיל לייבא שמן זית, האדמות פה ייגמרו. לחקלאים לא יהיה מה לגדל פה, ואנחנו יודעים מי ישתלט על האדמות אם החקלאים לא יהיו שם. זו הסיבה היחידה שאני רוצה בכל מאודי להמשיך לגדל שמן זית בישראל.